שלום, שמי עדנה חל אוראל. אני מניחה שבוודאי רבים מכם כבר מכירים אותי בעקבות הרשתות החברתיות. והיום אני רוצה קצת יותר לחדד על כל הנושא הזה של מחלת הלימפומה, שחליתי בה לצערי הרב. וקראתי לפרק הזה היום בכלל, לפודקאסט שלי, למות בחיים. אבל לפני, אני הייתי רוצה להגיד לכם, לספר לכם יותר נכון, מה זה בעצם חולת סרטן, איך זה הגיע אליי, איך גיליתי את זה. אני כתבתי את זה, אז אני אקריא את זה. אז עכשיו יש לי תווית חולת סרטן. זה מתחיל בבדיקה ועוד בדיקה ועוד אחד. זה כנראה סתם זיהום או דלקת, אני אומרת לעצמי. ואז מופיע משפט אחד של תוצאה, חשש ללימפומה. אני ככה צוחקת, כן, בטח, חשש. אני הייתי כמה חודשים לפני כן בהודו, וקישרתי את זה לזה שאיזה קוף ככה קפץ עליי וחטף לי את העוגיה מהיד, ואמרתי, נו, זה בטח בגלל העוגיה שהקוף חטף לי. ואומרים לי, עדנה, זה לא קשור. בדיקה של קוף או בדיקה של חתול, כאילו, יש בדיקות כאלה אם אתם לא יודעים, לא קשורה. זה בדרך כלל חודש, חודשיים אחרי, אתה כבר יודע אם חלית בתסמונת הקוף או תסמונת החתול. אז עושים לי ביופסיה, עושים לי PET-CT, אני ככה מסתכלת לראות מה כתוב, וכתוב שם לימפומה צווארית גבוהה. אני ככה שואלת את עצמי, נו באמת, מה זה עכשיו לימפומה צווארית גבוהה? אני הפסקתי לעשן לפני 15 שנה, סוכרים, מתוקים, הפסקתי 20 שנה קודם. אני הולכת כל יום כמעט 10 קילומטר ברגל. לא כל כך הבנתי פתאום מה זה. עכשיו מדביקים עליי תווית חולת סרטן. לא ביקשתי אותה, לא הרווחתי אותה, אבל אני מבינה שבעצם אני שם. אני אומנם אחרי גיל 70, אני מרגישה שהחיים שלי עוד לפניי. כולם אומרים לי, את מה זה מדהימה, את נראית נורא, ואני מחייכת. כי האמת היא שאני באמת גם כן חושבת, ועדיין חושבת שאני באמת מפתיעה, מדהימה, אפילו מפתיעה את עצמי. אני לא יודעת, אז בזמנו עוד לא כל כך ידעתי איך חיים עם זה, איך שורדים את זה. אני לא עטפתי את עצמי בשום מקום של רחמים, לא גרמתי לעצמי להיות מזוהה עם המחלה. אני תמיד הייתי בתוך המקום של החוזק של עצמי, ולחפש את האישה שהייתה גרה בתוכי. בסך הכל הסרטן לא הפך אותי למישהי אחרת. הוא בעצם לא קיבל שום אישור לשנות את האישיות שלי. אני עדיין קמה בבוקר, שותה את הקפה, צוחקת, שומעת סיפורים. אחי זה שאני שמה מוזיקה, רוקדת. הגוף נכון עובר איזשהו תהליך. הנשמה בועטת לפעמים, כאילו. אבל יש רגעים שהייתי ברגעים של המון דאגה לילדים שלי. רגעים לאמא שלי, שאמא שלי אישה בת 95. איך היא תקבל אם היא תדע. היא עד היום אגב לא יודעת. ואני מבינה שאני לוחמת. אני בחרתי להמשיך לחיות. אז אני לא יכולה לומר, אני גמישה ואני חזקה. אני תמיד אומרת שחזקים נשברים, כשגמישים מתקפלים, אבל מזדקפים שוב. ובוחרים לא להיכנע לתווית הזאת שהיא נקראת חולת סרטן. אני בחרתי להאמין בחיים, ובין תור לבדיקה ואשפוז, בין טיפול של כימו וביולוגי, להבין שאני הולכת. לפעמים עוצרת לחשוב, לפעמים הלב מתמלא בהרבה חיים, בחיבוקים, באהבה, אבל תמיד ככה הסתכלתי על עצמי, ובאמת לא תיארתי לעצמי בכלל שבגיל שלי עוד אפשר ללמוד מחדש איזה עוצמות יש לאדם. שאני אגלה המון עוצמות פנימיות שלי ביכולת התמודדות בגיל שלי. זה לא משהו שבאמת חשבתי
או תיארתי לעצמי שאני יכולה להתמודד איתו. ולמה החלטתי לקרוא לפודקאסט שלי למות בחיים? כי היו ימים שבאמת לא כל כך הבנתי ולא כל כך ידעתי מה קורה מסביבי. לא פחדתי למות, דווקא ההפך, פחדתי להמשיך לחיות, שהגוף שלי לא ייהנה לצרכים שלי. כאילו, זו הייתה מין תחושה כזאת שאני נעלמת, וזה היה רגע שמאוד הפחיד אותי, שאני אהיה סיעודית, שאני אשכב במיטה, שאני לא יודע מה קורה איתי. אלה היו דברים שמאוד מאוד הפחידו אותי. לא פחדתי מהמוות. התקופה של הטיפולים הייתה תקופה גם כן, תקופה מאוד מאוד קשה, שממש למות. הרגעתי שאני נאבקת יום יום בנשימות שלי, בחיים שלי. זה לא היה קל פיזי, זה היה לאבד את מי שאני. הרגשתי הרבה פעמים שאני חיה, אבל אני בלי שליטה, אני בלי זהות, אני בלי כוח. כי אף אחד מהדברים האלה לא הרגיש ממש מבפנים. פשוט פחדתי להיעלם. לכן חשבתי לקרוא לפודקאסט שלי, למות בחיים, זה הכי נכון. כי ממש הרגשתי במהלך כל הטיפולים, כל הבדיקות. הייתי גם קרחת, השיער נשר לי, יש שליטה בסוגרים, להיות בבידוד רוב הזמן, טיפולים של כימותרפיה, טיפולים של ביולוגי, אחרי זה טיפולים של הקפאה של זה שהבינו שהכימו לא עוזר לי. עשיתי השתלה של קארט, שזה הנדסה גנטית של תאי T, ואני יודעת שמפה בעצם אנחנו ממשיכים הלאה. אנחנו לא עוצרים, אנחנו לא נכנעים. אז איתי פה נמצא הבן שלי, ניר, שניר ליווה אותי לכל אורך הדרך. בהתחלה לא סיפרתי לאף אחד, כי גם אני בעצמי הייתי מבולבלת, לא כל כך הבנתי מה קורה. בהתחלה חשבו שזה דלקת, ואני אמרתי לרופאה, והתעקשתי שתיתן לי לעשות בדיקות. היא שלחה אותי לעשות אולטרסאונד, ועוד באותו יום הייתי באולטרסאונד, ובאותו יום אמרו לי לימפומה, שעוד לא כל כך הבנתי מה זה, ולא כל כך הייתי בטוחה. ורק אחרי שבוע סיפרתי לי, נראה, האמת שאני לא כל כך זוכרת אפילו איך סיפרתי לך. אתה לא זוכר? אני אפילו לא זוכרת איך סיפרתי לו. לא. אבל אני חושבת שזה שכבר הייתי צריכה ללכת לביופסיה, נכון? כן, נסענו ביחד לביופסיה. כן, זה היה אחרי 3 שבועות בערך שבעצם סיפרתי לניר, זה היה אחרי שעשיתי CT, ועשיתי MRI, ועשיתי את הביופסיה. לא, את הביופסיה הלכנו לעשות ביחד. הביופסיה הלכנו ביחד. ואז הבנו בעצם שזאת המחלה. לקח לי זמן להבין, לקח לי זמן לעכל את מה בעצם. בהתחלה עוד לא סיפרנו לאף אחד, כי הבן הצעיר של נירון היה בחול, וחיכיתי שהוא יגיע לארץ על מנת שאנחנו נספר לו, ורק אחר כך סיפרתי למשפחה, לאחיות שלי, לאחי. כמו שאמרתי קודם, אמא שלי לא סיפרתי לה, היא גם לא יודעת עד היום. היא חושבת שעשיתי קרחת בגלל שנדבקתי בקינים ויש לי פצעים בראש, אז היא לא ידעה. וכן, התחילה פה התמודדות מאוד מאוד לא פשוטה. זה לעמוד מול אנשים, זה לעמוד מול משפחה. שהחלטתי שאני הולכת על הטיפולים הקונבנציונליים בשילוב. אז עשיתי מחקרים, בדקתי את כל הנושא הזה, והבנתי שאני הולכת על הטיפולים הקונבנציונליים. את הטיפולים האלטרנטיביים אני אשלב בתוך התהליך של הטיפולים הקונבנציונליים, אבל אני לא הולכת על הקונבנציונלי, מהסיבה הפשוטה שה-DNA שלי נפגע בצורה מאוד מאוד גבוהה, והמערכת הביסותית שלי נפגעה בצורה מאוד מאוד גבוהה,
וידעתי שאני הולכת על טיפולים קונבנציונליים, זה היה עיקר. והלכתי על זה. זה לא היה קל, זה לא היה פשוט. זה היה לעבור תהליכים מאוד מאוד קשים, המון רגעים שאתה לבד עם עצמך ואתה צריך להתמודד עם זה. המון רגעים שאתה לא יודע איך לשתף את הילדים, איך לשתף את המשפחה, מה להגיד למי. לשכב שם בחדר בידוד כל 3 שבועות, שבוע ימים, עם כימותרפיה. בלי לזוז, עם עזרה שצריכים לקום ולהתקלח ואפילו ללכת לשירותים. ואני החלטתי שאני חיה. אני לא אחיה את המחלה, אני חיה. ואני רוצה להקריא לכם פה על שמיים זרועי כוכבים. שבעצם מה זה שמיים זרועי כוכבים? שמיים זרועי כוכבים זה השם שהמדע נתן למחלה שלי, לסרטן הלימפומה. לפעמים הגוף מדבר לפני שהלב מבין. לפעמים הכאב הוא הדרך של הנשמה לעצור אותך, להזכיר משהו עמוק נשכח. וכשזה קורה, כל מה שחשבת שידעת על עצמך, מקבל בעצם עכשיו פרשה אחרת, פרשנות אחרת. בדרך כלל אני משתפת מהלב, והיום זה היה לשתף מהלב החשוף שלי. הכל התחיל מכמה נפילות שנתנו לי סימנים שמשהו לא בסדר איתי. הכאב בצוואר שלא ירפא, משך, הציק, מעצבן, ומשהו בתוכי ידע שזה לא סתם דלקת. אני בפחות מ3 שבועות אובחנתי עם לימפומה אגרסיבית, שוק של סרטן במערכת הלימפומה. שמיים זרועי כוכבים, כך קרא לזה המדע. כי תאי הסרטן נראים תחת המיקרוסקופ, כמו שמיים חשוכים עם נקודות אור בקצות האצבעות. וכשאמרו לי את השם הזה, אמרתי לעצמי, וואו, איזה שם פיוטי למחלה, שהיא כל כך לא רכה, וזה כואב, והכאב קורע ומושך מצד שמאל אל הראש, כאילו משהו שמנסה לנתק אותי ממני. אבל אני לא ויתרתי, ואני התבוננתי, ביקשתי להירגע, הייתי אומרת לשמיים זרועי כוכבים, אני מבינה אותך, אבל עכשיו אנחנו מטפלים ביחד. אני מתחילה טיפול של 0.5 שנה, טיפול של ביולוגי, טיפול של כימו. אני יודעת שהכל התחיל ברגש. בטיפול פיזי, אבל גם רגשי, גם רוחני, אבל אני כאן עם כל הכוחות שבי, גם אם אני לפעמים חלשה. אני לא רק חולה, אני מרפאה את עצמי, אני עובדת עם הגוף, אני עובדת עם אנרגיה, אני רואה את עצמי מחדש, ובתוך כל המסע הזה אני בוחרת אור, אני בוחרת חיבור, אני בוחרת חיים. ואני מתחילה את הטיפולים הכימותרפיים. אז יושב כאן הבן שלי, ששני הבנים שלי עברו יחד איתי את כל התהליך, האחיות שלי, אחותי תמי, אורנה, חווה, רונית, אחי הרצל, היו לצידי לכל אורך הדרך. ניר ורון, הנכדים שלי המדהימים, שניתאי אמר בבית הספר שלאמא שלו יש הקרב. אז אחרי שהסברתי לכם ברקע כללי על המחלה, אז הרבה פעמים העלו בי שאלות ותהיות, איך בעצם, מעבר להתמודדות שלי היומיומית, איך המשפחה שלי מתמודדת עם זה? איך הילדים שלי מרגישים? איך הנכדים שלי, האחיות שלי, אחי, איך הם עוברים את החוויה הזאת? כי זה משהו שטלטל את כולנו, את כל המשפחה זה טלטל. כאילו לא רק אותי, זה לא משהו שבכלל
אתה מצפה לו, ואתה חושב שזה יקרה לך, וזה לא משהו שבכלל היה במחשבות שלי. אני הייתי בשיא שלי, יצאתי לפנסיה וטיילתי בעולם, בקושי הייתי בארץ, הייתי יותר בחול. הייתי לפני תכנונים, חזרתי מהודו, והייתי בתכנונים לטוס לקוריאה, ולטוס לאריזונה, ופתאום עוצרים לך את החיים, אומרים לך, היי, תעצרי. אני 8 חודשים בתוך המחלה הזאת, שהיא מחלה ארורה, באמת. אני לא מאחלת לאף אחד שזה ייגע בו אפילו בקצה חוט. אני חושבת שזאת מחלה באמת ארורה. אתה לא יודע איך להתמודד איתה. הרבה פעמים אתה מתמודד איתה לבד. אתה עומד ממול המחלה הזאת ואתה אומר, מה עושים? אז מעבר לטיפולים הקונבנציונליים והטיפול האלטרנטיבי שעשיתי, אז היו מסביבי המון אנשים, המון אנשים התפללו בשבילי. כל אחד בדרך שלו, אם זה השמניזם, ואם זה זן, ואם זה יהדות, וכל החברים שלי מכל ארצות העולם, אני אפילו יכולה לומר, כי אני יודעת שגם כן בארצות הברית, בניו יורק, באריזונה, בצרפת, בחב"ד, התפללו בשבילי. ואני בהחלט מאוד מאמינה בכוח התפילה, בכוח האנרגיה. ואני מאמינה שזה היה אחד התהליכים של הריפוי. החברים שלי ברשתות החברתיות שהפתיעו אותי מאוד, שהתקשרו והתעניינו ובאו לבקר, ומצאתי כל מיני מתנות, כי היה אסור להיכנס אליי הביתה, כי אסור היה מגע, והיה מותר רק לבני המשפחה להיכנס אליי הביתה, גם זה עם מסכות ובדיקות קורונה. ותמיד מצאתי ככה משהו שמישהי דאגה להעביר אליי. היו הרבה רגעים של התרגשות. כשהתחלתי לכתוב את הדברים, כתבתי את זה בעצם בשבילי. זה היה דרך שלי לשחרר את המחלה הזאת, את הרגשות שלי. ומאוד הופתעתי מהתגובות של כל הרשתות, שמישהי כתבה לי שזה מה שהציל את אבא שלה, הכתיבה, שבבוקר הוא היה קם ומתקלח בתנאים שהוא יאכל שם במחנות ריכוז, ותמיד חשב חיובי, וזה הציל אותו ממחנות הריכוז. מישהי שסיפרה לי שמה שנודע לה המחלה, היא הייתה בחושך 5 ימים במיטה, והתחילה לקרוא את הדברים שלי, והיא אמרה, רגע, אם עדנה מסוגלת, גם אני מסוגלת. והיא קמה, שזה דברים שמאוד רגשו אותי, ועוד המון דברים שבטח בהמשך אני אזכר, ואני אוכל לספר לכם אותם. אז כן, התמודדות קשה, וזה למוד בחיים. והייתי רוצה לשאול את ניר, הבן שלי שיושב כאן יחד איתי, כמה שאלות. כן. והייתי רוצה לשאול אותך, ניר, על הרגע שידעת. מה עבר לך בראש באותו הרגע? אני לא זוכר. נסענו אני ואת ביחד לביופסיה, והרדיולוג אמר לנו, אני זוכר ששאלתי אותו מה דעתו, הוא אמר, אין לי ספק בזה, אמנם צריך לחכות לתשובה רשמית, אבל אין ספק. ואז חזרנו הביתה, אני זוכר ששתקנו בדרך הביתה, ואמרנו, אוקיי, אי אפשר לשמור את זה כבר בסוד, זה כבר הפך להיות רשמי. ואז אמרנו, מי נדבר? והשם הראשון שעלה לנו בראש זאת אורנה, ואמרנו, אוקיי, צריך לדבר עם אורנה. וסיפרנו לה, היא בדיוק הגיעה לסבתא, וסיפרנו לה, ומפה כבר נתנו לזה להתגלגל. מה הרגשתי סביב זה? אני לא יודע. אני לא יודע מה באותו רגע. אתה לא זוכר איזה מחשבה עברה לך בראש? לא היו לי מחשבות של אמא חולה, או אמא עומדת למות, או לא היו לי מחשבות כאלה, כי לא ידענו. לא ידענו. אני זוכר, התייעצנו המון
באותה תקופה גם אני וגם רון התייעצנו במרכאות עם GPT, ומהמידע שהיה לנו באותו רגע ידענו, אוקיי, זו מחלה שאפשר, בסדר, פתירה. אפשר לחיות איתה. פתירה, הכל בסדר. ואז כבר שהגענו לטיפול הראשון, כבר אז הבנו שזה לא הסרט שאנחנו חושבים. כי הבנו שמדובר פה לא בלימפומה רגילה, אלא בלימפומה, איך היא כינתה את זה? דאבל היט אגרסיבית. דאבל היט זה אגרסיבית. לימפומה שמכפילה את עצמה. הבנו שזה סרט אחר ממה שאנחנו חושבים, הבנו שזה קצת יותר מורכב, ועדיין לא... אמרנו, אוקיי. יהיה בסדר. נעבור את זה. אנחנו בסך הכל יודעים אם יש לנו עסק, אנחנו מכירים את אמא שלנו, ונעבור את זה. ובאמת נכנסנו לטיפולים. התקופה הזאת של הטיפולים. 3. כן, אבל בכל זאת, אחרי 3 טיפולים שמסתבר שזה לא עובד, אז כבר התמונה השתנתה. נכון. אז כבר הבנו שקורה פה משהו הרבה יותר רציני. כשהיא באה, אנחנו באנו לטיפול, אני ואת היינו בטיפול, אני לא זוכר אם זה היה השלישי או הרביעי. זה היה הטיפול השלישי? הלכנו לטיפול, ואנחנו מחכים, ואת אומרת לי כל הזמן, למה הם לא באים אליי? ולמה הם לא באים אליי? ואני אומר לך, בסדר, עוד לא חזרו בדיקות דם, כי כל פעם עושים בדיקות דם לפני. כן. ואז היא באה, דוקטור חווה פרי, חווה פרי, סליחה שכחתי. דוקטור חווה פרי, היא באה, והיא אמרה, תשמעו, טיפולים לא עובדים. וגם אז, באותו רגע, אוקיי, בסדר, עושים עוד טיפול. לא ציפינו, אני לפחות לא חשבתי שהיא תגיד לנו, אתם הולכים הביתה, כי זה לא עובד. פה הדברים השתנו. פה אני חושבת שזאת הייתה גם נקודת השבירה, שהודיעו לנו שהטיפולים לא עוזרים, אבל היא ישר באה ואמרה, תשמעו, הטיפול לא עוזר, אנחנו לא מצפים לתוצאות כאלה, ואנחנו נלך על הקרטי. כן. בינתיים אנחנו נעשה הקפאה של המצב, כאשר בעצם ההקפאה זה היה 2 טיפולים שגם לא כל כך עזרו, כן. וההפך מכך זה... שם גרם לך להרגיש לא טוב. למרות שדוקטור פרי אמרה לי, תדעי, את תלחמי בסרטן, לא, זה לא יהיה קל, זה לא יהיה פשוט, זאת אומרת, היא מאוד הייתה חדה, היא מאוד מאוד הייתה ברורה איתנו, ובכל זאת אתה הרגעת שאתה צריך לשגן ולשמור על אמא? לא. לא? לא היה רגע כזה שאמרת, רגע, אני צריך בשביל אמא? לא. לא. עוד פעם, אנחנו יודעים, יש לנו עסק. היו רגעים שאתה הרגשת שאתה לבד עם זה? רוב הזמן. כן? רוב הזמן, כן. פחדת? לא. אבל כן הרגשתי שאני מתמודד עם זה לבד, הרגשתי שאין לי מי להתמודד עם זה. רון, זאת אומרת, אנחנו אחים, אנחנו אוהבים ומחוברים מאוד, אבל אנחנו אף פעם לא הגענו לרמות כאלה שאנחנו יכולים לבוא ולשתף בשיחה, שבוא תגיד לי מה אתה מרגיש. אז כן, היו 2 ימי שישי שהיינו אצלך, ואז הוא אמר לי בוא נלך, ופשוט ירדנו למטה והסתובבנו, לא דיברנו. הסתובבנו. אבל זה היה תרם, הייתה לזה משמעות. רון גם לא כל כך דמרן, הוא לא מדבר הרבה. בדיוק. ומיטל התקשרה, וחווה התקשרה, ושאלו איך אתה מרגיש, ואמרתי, אני לא יודע, אין לי מושג. הראש שלי זה בזה, שאם אתה אמר את זה, לא חושב על עצמי, לא היו מחשבות כאלה, אבל אז את קראת לנו אלייך הביתה, לי ולרון. ואמרתי, תשמעו, זאת הצוואה שלי, זה מה שיש לי, זה הרכוש שלי, זה הדברים שיש לי, ותדעו. וכאילו הייתה תחושה שכבר ממש התחלנו להתכונן לזה שבוא, זה גם אוטוטו, כאילו מחר אמא כבר לא פה. זה היה אחרי שהבנו שזה, שהלכנו לפני הקרטי.
כן, שהטיפולים לא עובדים. עוד לפני השאיבה שלקחתי. כן, כן. כן. זה היה אחרי שהודיעו לנו שהטיפולים לא עוזרים, והסרטן ממשיך להשתולל. כן. ואז היה ממש שבוע כזה, שזה היה השיח. כן. שכאילו אין פה, לא קורה פה משהו אחר. ואז אני הייתי אצל העובד הסוציאלי, שאני הולך אליו. אלון. והוא התחיל לדבר איתי על העניין הזה של לחתום על מסמכים של אין החייאה ודברים כאלה. ויצאתי ממנו והתקשרתי אלייך ואמרתי לך את זה. ובאותו רגע שאמרתי לך את זה, אמרתי, זה לא תקין. זה לא תקין. אני זוכר שניתקתי ממך, נסעתי לעבודה, וכשהגעתי לעבודה, הדבר הראשון שעשיתי זה לשלוח לך ולרון הודעה. תקשיבו, אנחנו עסוקים יותר מדי באופציה הזאת, כאילו אין אופציה שנייה. זה לא מצא חן בעיניי. אני לא אוהב את זה. בואו נשנה את החשיבה. ומאותו רגע, גם הפסקנו לדבר על זה. נכון. הפסקנו לדבר על האופציה הזאת. נכון. כי לא רצינו שתהיה אופציה אחרת. זאת אומרת, זה ממשיכים את החיים, ואנחנו נעבור את זה היה ברקע. לקחנו בחשבון שזה יכול להיות. אני לפחות לא רציתי להיכנס למין אופוריה כזאת, שאין סיכוי שאמא לא שורדת את זה, ואז אמא לא תשרוד את זה ותחטוף סתירה. אז זה תמיד היה ברקע. לא פחדתי מזה כמו שלא רציתי. כאילו פחדת לאבד אותי? לא רציתי שתסבלי. אני זוכר שבשיחה שחווה התקשרה אליי. אמרתי לה, חווה, אני לא מפחד מזה. הדבר היחיד שמדאיג אותי זה שאני לא רוצה שהיא תסבול. אני לא רוצה שהיא יכאב לה. אני לא רוצה שהיא תסבול. אני גם יודע שזה גם לא משהו שאת רצית. ברור. זאת אומרת, אם האלטרנטיבה היא, וסליחה שאני אומר את זה בצורה הזאת, אם האלטרנטיבה היא למות מחר, או עכשיו לחיות חצי שנה של סבל, אני ידעתי מה את מעדיפה. נכון. אני גם כתבתי את זה בצבא, אגב. כן. לא לחיות אותי. כן. וזה היה הסיפור. פה היה הקושי, ואני לא יודע אם את זוכרת שהודיעו לנו על זה, אני גם שבוע אחרי הייתי אמור לטוס לגרמניה. נכון. לא הייתי אמור לטוס, טסתי. אבל לא רציתי לטוס. ודיברתי, ובאותו יום חווה התקשרה אליי. וחווה אמרה לי, אתה נוסע, אל תדאג, אנחנו פה. ואז דיברתי עם דני. ודני אמר לי, אין מצב שאתה לא נוסע, אני לא מוותר לך, אתה נוסע. ונסעתי, וזה עשה לי נורא טוב, אני חייב להגיד. לא שעשיתי משהו מיוחד. לא, גם לי זה עשה טוב שידעתי שאתה טס. כן. לא שעשיתי איזה משהו מיוחד, נורא נורא מגרמניה. הגענו לברלין, מזג אוויר חורפי, ורוב הזמן היינו בשופינג. אבל הניתוק הזה עשה לי טוב. החברה עם רוי שטסתי איתו עשתה לי טוב. ודאגתי כמובן כל הזמן להיות בקשר, וכל הזמן לשאול מה נשמע ומה קורה. כן. ורון היה גם כל הזמן צמוד אליי, בכל התקופה הזאת בה שלא היית פה, אז רון היה כל הזמן איתי. ואז חזרתי, ואני חושב שכמה ימים אחרי את כבר נכנס לשאיבה הזאת. כן. כן. זו שאיבה של תאי ה-T, שהם נשלחו לארצות הברית להנדסה גנטית. כן. וחזרו בחזרה לישראל. לוחמים. לוחמים. משוריינים. החיילים שלי קראנו להם. החזירו את התאי T בחזרה. הייתי אמנם מאושפזת שבוע קודם, ביום הולדת שלי הייתי גם כן מאושפזת, ויומיים אחרי יום הולדת שלי, אז נכון. אולי אני אקריא לכם את היום הולדת שלי. מה כתבתי ביום הולדת שלי? היום יום הולדתי. 72 שנים של חיים, של דרך, של מורדות ועליות, של אהבה, של התמודדות, של חלומות. וכמה שאני מודע על כל מה שיש לי. בתוך התקופה הקשה הזאת שאני עוברת, שהגוף חלש, שכוחות הנפש מתרוקנים לפעמים, אתם, הילדים שלי, המשפחה האהובה שלי, מחזיקים אותי, מרימים אותי, מחזקים אותי.
על כל מילה, חיבוק, בדיחה, עידוד, שיחת טלפון, מבט אוהב, תודה לכם. אני יודעת שזה לא קל, אבל אתם שם בכל מצב. זה רק בזכותכם אני מצליחה להחזיק ולזכור מי אני באמת. ביום הזה, יום של חיים, אני מבקשת רק דבר אחד, שהאהבה שנמצאת בינינו תמשיך ללוות אותנו תמיד, כי בזכותה אני אף פעם לא מרגישה לבד. תודה שאתם שלי. אני אוהבת אתכם יותר ממה שמילים יכולות בעצם להגיד. ביום הזה שזה יום הולדתי, אני רוצה רגע לעצור ולהגיד תודה. תודה ענקית להורות הכי גדולים שלי, ניר ורון הילדים שלי. אתם העוגן שלי בתוך כל הים הסוער הזה. אתם החום כשקר לי, היד שמושטת, המילה הטובה בדיוק שצריך, והחיוך כשמגיע. אתם תמיד יודעים להיות שם גם כשאני לא אומרת שקשה לי. אני מגלה מחדש כמה זכיתי, כמה אתם שומרים עליי, דואגים לי, מקשיבים לי, מרימים אותי, נותנים לי להרגיש אהובה, חשובה, נוכחת. בזכותכם, גם כן כשכוחות שלי עוזלים, אני מצליחה להרים את הראש ולהמשיך. אני יודעת שזה לא פשוט. אני יודעת שצריך הרבה סבלנות אינסופית. ולזוהי וניתאי, הנכדים הקטנים והאהובים שלי, זה שני אורות קטנים, קטנים, קטנים שתמיד ממלאים לי את הלב. אמנם הם רק בני 9, אבל הם ילדים כל כך חכמים, שהם יודעים לחבק במקום הנכון, ולהגיד את המילים הנכונות בזמן הנכון. אחד הרגעים שאני אמרתי לעצמי שעדנה, את לא נשברת, זה היה המקום שזוהי, הנכדה שלי, אומרת לי, סבתא בבקשה, אני לא רוצה שתמותי, אני לא רוצה להיות עצובה סבתא. אמרת לה, זוהי ממי, למה? הנה סבתא פה וזה לא, אבל סבתא אני לא רוצה להיות עצובה. והרגע הזה, זה היה רגע שאמרתי לעצמי, וואו, עדנה, את לא עושה כזה דבר לנכדה שלך. את קמה, את נלחמת, והנכדה שלך תמיד תהיה עם חיוך. החיוך הזה לא ירד ממנה. אז כן, אז היו רגעים שהם לא פשוטים, היו רגעים שהם קשים. היו רגעים שהייתי עוצמת את העיניים ונושמת עמוק, ואומרת לעצמי, וואלה, זה מה זה מבאס לחגוג יום הולדת כשאת עושה כימותרפיה? הכי מבאס לחגוג יום הולדת שאת נמצאת בבידוד, להתחיל חדשה שהאירוע מטפטף לתוך היד. זה היו רגעים מאוד מאוד קשים. אבל אני ידעתי שאני לא אתן לעצמי להישבר, והרופאים עשו עמדי חסד ונתנו לי לצאת, זה היה לי כמה שעות ללילה, אני כבר לא זוכרת, ללילה, ביום הולדת שלי הביתה שני עם הילדים שלי, ובכל זאת, ביום הולדת שלי בלילה הייתי עם הילדים שלי, ולמחרת חזרתי חזרה לאשפוז. תקופות לא קלות, תקופות לא פשוטות. כן, מאתגרות. הרבה חוסר ודאות. אפף את הדבר הזה. גם היום, רק ב-19 למרץ, אני אעשה את הפט סיטי, שאני ידע בדיוק מה קורה עם החיילים שלי, ואם הם עובדים טוב, ואיך אנחנו ממשיכים. אבל רציתי לשאול אותך, ניר, בכל התקופה הזאת, בכל זאת היה 8 חודשים מאוד מאוד קשים. מה למדת עלינו כמשפחה? המשפחה המורחבת, אני מתכוונת. המורחבת או אנחנו, שלושתנו? גם אנחנו שלושתנו, וגם כל המשפחה המורחבת. אני לא למדתי משהו שלא ידעתי. זאת אומרת, תמיד ידענו שאנחנו משפחה מאוד מחוברת, מאוד תומכת. אני חייב להגיד שלפעמים זה אפילו מציק. למה? כי אנחנו יושבים שם בטיפולים הראשונים, ואנחנו יושבים שם אני ואת. הייתה לי תחושה בהתחלה שיש מין כעס כזה עליי, כי אני אמרתי, מהרגע הראשון אמרתי, תקשיבו, אין מצב שאני לא הולך עם אמא לטיפולים. זה שיהיה ברור לכולם. וכולם נורא רצו לעזור, וכל הזמן, תן לנו ותגיד לנו וזה, ואני אמרתי להם, תקשיבו, מי שרוצה יכול לבוא.
אם אתם חושבים שזה שבאתם אומר שאני הולך, אתם טועים. אני לא הולך. ובאמת, בשלושה טיפולים הראשונים זה מה שהיה, אני הייתי איתך בטיפולים האלה. וכל הזמן טלפונים. ואני יודע שזה מגיע ממקום נורא נורא אכפתי. אבל לפעמים גם אתה יושב פה ליד אמא שלך, כמו שאמרת, אתה מסתכל על ירוי המטפטף הזה, החומר הזרחני הנוראי הזה, אני לא יודע איזה צבע זה, אבל... זה היה צבע כתום, זוהר, וחפה אחד סגול ואחד לבן. ואתה מסתכל על זה, וכל שנייה, מה שלום אמא, ומה שלום אמא, ומה שזה... אני מבין, עוד פעם, אני מבין שזה מהמקום של הדאגה, אבל לפעמים גם אתה, במצב הזה, רוצה להיות עם אמא שלך לבד. אפילו אם לא מדברים, אפילו אם אמא נרדמה. אתה רוצה פשוט לשבת שם. אל תשגעו אותי, אל תציקו לי. וכל הזמן אמרתי להם, תאמינו לי שכשיהיה מה להגיד, אנחנו נגיד, אנחנו לא מסתירים שום דבר מאף אחד. ואז הגיע ברלין, וכבר לא הייתה ברירה, מישהו היה צריך להחליף אותי. גם רון היה שם. רון תמיד היה שם, זה לא קשור. אז לא למדתי משהו חדש, זאת אומרת, האכפתיות... ידעת שאנחנו משפחה חזקה. האכפתיות תמיד הייתה, ואני חייב לציין את השם של מיטל, שכל הזמן הייתה מתקשרת, ואת לא הסכמת. מיטל היא אחיינית שלי. ואת לא הסכמת בגלל מה שמיטל עברה, מיטל עברה גם כן סרטן בבלוטת התריס, וטופלה באיכילוב. מחשבה שתגיע לאיכילוב, כאילו... כן. לי היה מאוד קשה עם איכילוב. זאת אומרת, כל פעם שהייתי מגיעה לאיכילוב, אמרתי, אוי, המקום הזה, והריח של הכימו, פשוט היה לי באף כל הזמן, וזה היה נורא, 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 נורא. עד היום אני לא מסוגלת להריח ריח של חיטוי. זה במיוחד של אורנים. זה פשוט מזכיר לי את הריח של הכימו, זה מזכיר לי את הבית חולים. ואני אחזור רגע לנושא של המשפחה. הנושא של המשפחה גם לי הוא היה מאוד מאוד קשה. כי אני ידעתי שאני חייבת לעצור את המקום של המשפחה, כי אנחנו משפחה מאוד מאוד מאוחדת, מלוכדת, דעתנית מאוד. ומשפחה גדולה שלכל אחד יש את הדעות שלו, וכל אחד חושב, אולי נעשה ככה ונעשה ככה ונעשה ככה, ואני הייתי חייבת להדוף את זה. כאילו, כי ידעתי בדיוק מה אני הולכת לעשות, ידעתי שאני הולכת על הטיפולים האלטרנטיביים, הקונבנציונליים, סליחה, אני בדקתי את כל הנושא הזה, אני ראיתי את דוקטור חווה פרי, בפעם הראשונה שראיתי אותה, אני ידעתי שאני הולכת אחריה, וכל מה שהיא תגיד לי אני עושה, הייתי חדורת מטרה, ולא רציתי לתת לאף אחד לבלבל אותי. ואז הייתי צריכה לבוא ולעשור את המחסומים גם כן למשפחה שלי, לאחיות שלי, לאחי, שאני יודעת שהם מאוד אוהבים אותי, ומאוד אכפת להם, והם מאוד מאוד רוצים לעזור, ואני צריכה להגיד להם, בואי נעד פה. ההחלטות בסופו של דבר הם יהיו שלי. אני אתייעץ אולי עם הילדים שלי, אבל ההחלטה הסופית בסופו של דבר, מה אני עושה ואיך אני עושה, זה היא תהיה שלי. ואני ידעתי שאני אעבור את זה, זאת אומרת, בתוך המחשבה שלי, למרות שהיו לי את הרגעים שאמרתי, וואי, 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 עדנה, את מתה. עכשיו, את מתה. היו רגעים שלא הייתי מסוגלת ללכת, ולא הייתי מסוגלת לשבת. והייתי מנסה לקום מהקורסה, ולא יכולתי לקום מהקורסה. תחושה כזאת של כל השרירים, הכל נופל לך. ואני לבד, בחדר בידוד, מאבדת את הזהות שלי, מאבדת את עצמי. ואת לא מבינה מה קורה פה. אבל יחד עם זאת, את יודעת שאת לא הולכת עכשיו להפיל את זה למשפחה שלך. כי לכולם היה מאוד מאוד קשה. כולם איבדו את זה, פתאום לא הבינו מה קורה מסביבם, לכולם לקח זמן להבין בעצם, וואלה, אחות שלנו, חולת סרטן, הדודה שלנו, חולת סרטן, איך מתמודדים עם זה, איך הם ממשיכים עם זה הלאה. אנחנו בעצם לא יודעים. כי הכל היה באי ודאות אחת גדולה. עם כל זה שבהתחלה היה את הביטחון, את הולכת, את עוברת את 6, 7, 8 טיפולים, ואת יוצאת מזה, ופתאום באים ואומרים לך, רגע, לא. זה הרבה יותר קשה, זה הרבה יותר מסובך. הסרטן שלך הוא סרטן מתעתע וסרטן ממזר. הוא גרם למערכת החיסונית שלך
לחשוב שהוא חלק מתוך המערכת החיסונית שלך, והמערכת החיסונית שלך לא יודעים איך להתמודד איתו, הוא חבר שלהם. ואנחנו הולכים להוציא ממך את התאי T, לשלוח אותם לארצות הברית, לעשות להם הנדסה גנטית, להחזיר אותם בחזרה לגוף שלך, בתקווה שהם יצליחו לזהות שיש לך סרטן, וישמידו את התאים הסרטניים. וכן, ב-60% זה כבר עובד, אנחנו מחכים לפט-סיטי הבא, שיגיד לנו שזה עובד מעל 70%, כי אנחנו יודעים שבמחלת הסרטן אין החלמה של 100%, תמיד יש את הסימן שאלה שנשאר וצריכים להתמודד עם זה, ואני באמת מקווה שבסוף מרץ יגידו לי, עדנה, את מגיעה רק לביקורת 1 ל3 חודשים, וזה לא מאחורייך, כי זה לא יכול להיות מאחוריי. נכון. אבל את יכולה להמשיך לחיות. אמנם אולי לא אותו דבר כמו שהיה קודם. אני חושב שגם בראש. גם בראש, בוודאי. הרבה דברים משתנים. הרבה דברים משתנים בראש. שצריכים ממש ולדעת איך להתמודד עם זה. ואני רוצה לשאול אותך, ניר, כאילו במילה אחת, איך אתה מתאר אותי בתקופה הזאת של ההתמודדות, שהיא גם בעצם גם עכשיו? אמיצה. אני חושב שאת אמיצה. אמיצה? כן. זה כמו שאמרת, היו הרבה